24 היום שהיה, בין הכתבות במוספים, בעיתונים של סוף השבוע, צדת עיני כתבה שהופיעה דווקא בוויינט. הכתב גלעד ילון, כתב וויינט, ביקר בדובאי באמצעות הדרכון הזר שלו, אבל שימו לב, בתערוכת התיירות העולמית אקספו, שתארך בחודש אוקטובר בדובאי, ככל הנראה תינתן אפשרות גם לתיירים מישראל לבקר במדינה. אנחנו רוצים לדעת אם שווה. שלום גלעד ילון, כתב וויינט. לילה טוב, מה שלומך? אני בסדר גמור, איך אתה? אני בסדר, עדיין מנסה להקל את החוויה ש... את החוזרים מדובאי לא בודקים לראות אם הם מחזיקים בגופם את נגיף הקורונה או משהו בסגנון, אתה לא בבידוד. לא, אנחנו בינתיים בסדר. לא ראינו מסכות, אבל שם זה עוד לא הגיע. אז אני מניח שהשאלה הראשונה שכל מי ששמע שאתה טס או שחזרת מדובאי היא האם בטוח שם? אז אני אגיד לך את מה שעניתי לכל מי ששאל אותי באמת. ברגע שאתה מקבל את החותמת בדרכון ועובר את ביקורת הגבולות, אתה מבין שאתה נמצא במקום שבאמת אין לך שום חשש מהותי וקונקרטי להיות בו. כאילו אני לא חושב שמקום כמו סיני למשל הרגיש לי יותר בטוח, או אפילו חלק מהמקומות באירופה, או באמריקה הלטינית. השאלה אם יצא לך בזמן שאתה ככה מסתובב בדובאי ופוגש אנשים, להגיד שאתה מישראל, או שאת פריט המידע הזה הסתרת. זה לא ששיתפתי אותה עם אנשים, אבל זה גם לא ששאלו אותי יותר מדי, זה לא נראה שכל כך שינה להם. כשאתה נכנס למונית או למשהו כזה, לא שואלים אותך, נסעת לטיול עם חברה שלך, לא שאלו אתכם מאיפה אתם? שאלו אותנו, את האמת פעם אחת, בשלושה עמים, ושם לא אמרנו שאנחנו ישראלים, אבל שוב, זה בשביל, אתה יודע, לא לקחת את התיקון הזה, אבל לא הרגשנו שגם אם נגיד את זה, לא שגם נראינו ישראלים, אבל לא הרגשנו שיש איזושהי, שמחפשים את זה, שיש איזשהו חשד כלפינו. עד כדי כך שאני מבין שבדרכון שלך כתוב שנולדת בישראל, ולפקיד הגבולות זה ממש לא הפריע. הוא לא אמר לי מילה, אני לא חושב שאפילו שם לב לפרט הזה. אוקיי. את בקונקשן שעשיתי, שאלו אותי יותר שאלות, באירופה. כן? אוקיי. אז עברנו את מעבר הגבול. עוד, איך נאמר, איזושהי מחשבה, כשאתה חושב על דובאי, שבטח מאוד מאוד יקר שם, כי החבר'ה האלה הם מאוד מאוד עשירים, ולכן צריך להביא איתך מזוודה של מזומנים, כדי להעביר שם 5 ימים עד שבוע. אז נכון, אנחנו באמת באנו לנסות להפריח את הטענה הזו, ובאמת, כמעט כל הטרקטות שעשינו עלו עד $15. המלונות שעשנו, חלקם היו אכסניות, חלקם היו מלונות 4 כוכבים חדשים ב-$90 ללילה לזוג עם ארוחת בוקר, מלון חדש, שוב אני אגיד. הטיסה לא הייתה יקרה, טסנו בלואו קוסט עם חברת לואו קוסט דרך מזרח אירופה. סך הכל זה לא יצא טיול יותר יקר מלסוע לכל עיר קלאסית באירופה. $90 למלון 4 כוכבים זה אפילו נמוך יחסית למלון 4 כוכבים באירופה. נכון, אבל בוא נגיד גם שאתה יכול גם לשלם $1,000 אם תבחר לעשות זאת. כל העניין שזה פתוח לכל סוגי התקציבים, ואפשר למצוא באמת כל אחד את מה שמתאים לו, וגם העניין שאין כל כך מקום מרכזי אחד, כי דובאי פשוט עיר ענקית שפרוסה על כל כך הרבה מוקדי עניין, שזה לא שאתה רוצה להיות דווקא במקום אחד שאתה אומר, עכשיו אני מרחק הליכה מהכל, והמוניות זולות, אז ככה שהמוניות הרבה יותר זולות מארץ למשל, אז ככה שההוצאות, טוב, זה לא ממש חוכמה, כמעט בכל מקום בעולם, המוניות והאוברים זולים יותר מארץ. תגיד, מה עושים שם? אז השאלה היא מה לא עושים שם. מסקי ושייט למרוצי גמלים, ל-VR ופארקים ופרארי וורד ומסגדים, והבניין הכי גבוה בעולם. רגע, שאני אבין נכון, שמעתי אותך אומר סקי? יש שם סקי בתוך קניון, בתוך הקניון. סקי מלאכותי. כן. הרוב שם מלאכותי, בוא נגיד את האמת. כן, אתה אומר... אבל זה חלק מהחוויה. והעלויות שהם, אתה אומר, נגיד עלות כזה של סקי מלאכותי, או של אטרקציה אחרת, על איזה סכומים אנחנו מדברים? הסקי הוא באמת קצת יותר יקר, הוא יעלה אזור ה-70-80 דולר. הבורג' חליפה גם, זו אטרקציה באמת הכי יקרה והכי מבוקשת בדובאי, אבל גם שם יש לך אפשרות, לפי השעה שאתה מגיע, אם אתה מגיע בשעה מבוקשת, אתה תיפרד באמת סכום גדול של משהו כמו 500 שקל, אבל אם אתה עושה את אותו דבר לא בשעה המבוקשת, נגיד אחרי השקיעה, או בבוקר, אנחנו מדברים על הבניין הגבוה בעולם, רק למי שלא עובד. 830 מטר, 165
ארבע קומות, וגם שם, דרך אגב, אתה יכול לבחור לעלות עד 20 קומות מעל הקומה הכי עליונה, וזה עולה לך חצי מחיר. תעשה את זה לא בשעת העומס, ואתה תמצא את עצמך משלם 120 שקל במקום 500 שקלים. זאת אומרת, אם אתה לא מתעקש לראות את דובאי בשקיעה, אתה יכול להשיג את זה במחירים נורמליים לחלוטין. נכון, אתה גם יכול לראות את דובאי בשקיעה במקומות אחרים. יש הרבה תצפיות חינמיות וברים במלונות, יש הרבה מאוד מה לראות, וזה באמת פתוח לכל סוגי התקציבים. אפרופו הזכרת ברים, מה עם אלכוהול בדובאי? אנחנו יודעים, מדינה מוסלמית. נכון, אז באמת יש חוק בדובאי שאוסר על מכירת אלכוהול מקומיים, ובאמת אני לא אגיד שזו משימה פשוטה למצוא שם איזה קוקטייל, אבל באמת שבאזורים יותר פתוחים לתיירות, ובאמת כמו המלונות שאמרתי, באזורים החדשים, ברוב המלונות, שזה גם אגב היה אחד הדרכים שלנו לדעת איזה מלון ליברלי יותר ואיזה פחות, כי יש גם את הנושא שאתה מגיע עם חברה שלך ואתם לא נשואים, לא כולם רואים את זה שם באותו העיניים כמו שרואים את זה במערב, אז זה שיש בר, זה מראה הרבה מאוד על פתיחות של מקום באופן יחסי. רגע, תרחיב את הסוגיה, אני נשוי, אבל אתה יודע, לאלה שמאזינים לנו ולא נשואים, מה זה, מה, מסתכלים עליך בעין עקומה אם אתה מגיע עם מישהי שלא כתובה בדרכון שלך כאשתך? אז זהו, זה פרט מעניין, רצינו לבדוק את העניין הזה, באמת בדקנו שיש כביכול חוק בדובאי שבאיחוד אמירויות, אם אתם לא נוסעים, אסור לכם לישון באותו חדר, אז אמרנו, רגע, מה, אוכפים את החוק הזה, איך אנחנו יכולים ללכת ולהגיד שאנחנו לא נוסעים? אז הדרך שלנו הייתה לבדוק, כשחיפשנו מלונות, לראות באיזה מלון יש בר, ואז אמרנו, טוב, הם בטח יותר פתוחים, חיפשנו רשת, ובצורה הזו הבנו שכנראה שיהיה בסדר, ובאמת היה בסדר, גם באכסניה וגם במלון, אף אחד לא שאל, לאף אחד לא משנה, בדיוק כמו בביקורת גבולות. רגע, עכשיו שאני חושב על זה, בעצם כשאתה מגיע למלון או לאכסניה, מבקשים ממך לפרוק את הדרכון שלך, אז אתה אומר, גם שם, אם סרקו, אף אחד לא הפריע לו שהיה כתוב שנולדת בישראל. זה לאף אחד לא מפריע, וגם רוב העובדים שם הם אפילו לא מקומיים, כאילו, לא נראה לי שהם אפילו מבינים את המשמעות של מה זה להיות ישראלי שם. אפרופו, אפשר להסתדר באנגלית בדובאי? אז אפשר. אפשר לגמרי, כולם יודעים אנגלית, חלק יש להם מבטא קצת מצחיק, זה יותר דיאלוג משעשע או מתסכל מדי פעם, אבל ברוב המוחלט של המקרים אין בעיה, כמו גם שיש פתרונות, אתה יודע, כמו אובר למשל, שאתה שם את היד ואתה לא צריך לתקשר יותר מדי בכל מקרה, אבל דווקא ברוב המוחלט של המקרים לא הייתה שום בעיה של תקשורת, מדברים אנגלית בסדר גמור. אז יכול להיות שעם האנגלית השבורה שלנו והאנגלית השבורה של העובדים שם שמגיעים גם כן מהמזרח, מכל ארצות העולם, אתה אומר אפשר להסתדר. כן, בסך הכל הסתדרנו ולא הייתה איזה בעיה ספציפית. עוד עניין, הזכרת את חברה שלך ואת את ההתייחסות של המקומיים, אפשר נגיד ללכת ברחוב ולתת להחזיק ידיים או ללכת חבוקים, איך הסביבה מגיבה? אז העניין הוא כזה, עקרונית, זה לא נהוג לעשות את הדברים האלה, מומלץ שלא לעשות את זה. שוב, זה לא שאם בטעות אתה רגיל, אתה מבליג, אתה בטעות מחזיק את היד לחברה שלך, או גם ראינו אנשים שם שלבושים בלבוש מאוד קיצוני, שכאילו אמרנו איך הם מעיזים לצאת ככה לרחוב, אף אחד לא ישקול אותך על זה. אבל זה מאוד, זה לא כל כך נהוג, זה יכול לפגוע ברגשות של המקומיים, ועדיף להימנע לעשות את הדברים האלה. אבל שוב, לכל כלל שיוצא מהכלל, אם אתם בתוך אטרקציה בתוך פארק שהוא יותר פחות מקומי ויותר תיירותי, שם אפשר להגיש יותר חופשיים, יותר משוחררים להחזיק ידיים, כאילו, זה מצחיק להגיד את זה, אבל זה מה שקורה שם, וכל דבר צריך להבין איפה אתה נמצא, לכבד את המקומים ואת הסיטואציה, ולהבין מה מקובל ומה לא מקובל באותו רגע נתון. זה אכן נכון תמיד. טוב, אנחנו צריכים לסיים, למרות שהייתי מדבר איתך לפחות עוד חצי שעה, אבל בכל זאת, השאלה שמטרידה את מאות, אם לא אלפי מאזינינו הישראלים שמקשיבים לנו עכשיו, שופינג. עד כמה השופינג שם זמין גם לכיס הישראלי הממוצע? אז אני חושב שהתשובה היא מאוד, כמו שאמרתי לך, לאטרקציות. אתה יכול למצוא שם חנויות יוקרה שאפילו לא העזנו להיכנס אליהם, אבל כשיש לך קניון של 1,200 חנויות, אתה גם תמצא שם את המותגים שאנחנו יותר נזדהים איתם ויותר אוהבים לקנות בהם. אני לא אגיד שהשופינג שם הרבה יותר משתלם, כי הם אחרים בערך אותו דבר. גם נראה לי, יש שם כל כך הרבה דברים לעשות ששופינג זה הדבר האחרון שלדעתי צריך לעניין שם, אבל אפשר גם למצוא שופינג, וכמו שאפשר למצוא רשתות מזון מכל העולם, כולל שגם אין באירופה, ואם תחליטו שאתם רוצים לקנות, אתם גם תמצאו מה לקנות שם. פריימרק יש שם?
לא שראיתי, לא נראה לי. זאת סוגיה מאוד חשובה לישראלים. גלעד ילון, כתב ויינט, שביקר כאמור בדובאי עם דרכונו הזר, בחודש אוקטובר בתערוכת התיירות אקספו, נבחן האם הם באמת יאשרו גם לישראלים לבקר במדינה. בינתיים, תודה רבה ששוחחת איתנו, היה לי מאוד מעניין. לילה טוב, תודה.